אם תראו אחד שאוכל שוקולד כזה של אריו, אל תצעקו עליו. יש לה מה לסמוך. אני סיפרתי פעם, יצא אחד תמיד בישיבה, תחילת זמן הגיעו ההורים ואמרו לי, תשמע, הבן שלנו בבן הזמני התחצף אלינו, דיבר, מי זה הבן שלכם? אמרו לי, פלוני. פלוני? הוא שקדן, הוא צדיק. לא יוצא מהבית המדרש כל הזמן, איזה התמדה. הוא צעק עליכם, איפה זה פלא פלאים? מה הם קיבלו דבריהם? קראתי לו מיד. אמרו לו, לא, הרב לא יקרא, הרב לא יקרא לו. לא שמעתי להם. קראתי לו מיד, תגיד, ככה אתה צעק על ההורים שלך, זה נכון? הרב, אני לא צעקתי להם סתם. הם אוכלים להם איסור בבית, חסים לבית איסורים, חסים לבית. מה, תגיד, מה למשל? הם אוכלים שוקולד עם אבקת חלב נוכרי. איך אפשר? אני יכול לדאוג כזה לשתוק, חלב נוכרי? אני צועק עליהם, אתם עושים איסור. לא שומעים לכולם, ממשיכים לאכול את זה. מה זה? איך אני לא אצעק עליהם? אותה, מה אתה רוצה מאבא שלך? אבא שלך ואמא שלך הם חזונישניקים. מה אתה רוצה? חזונישניקים? אין להם פירות אחרי האוזן. מה החזונישניקים? איך? החזוניש כותב ויורה דעה שחלב, שאבקת חלב של נוכרי, אם יש את הסברה של מירתת, מותר לאכול את זה. מה זה מירתת? יש חוק בינלאומי בעולם. אסור לערב סוגי חלב. יש לך חלב של פרה, חלב של פרה. אם תשים חלב של לטון, של הנקה, של חזירה וכדומה, עשו לך כנס. אם לא עיל פעם אחת כנס, שאלת רישיון עסק. זה עסק גדול בשבילהם. מירתת, פחדים, שלא יתפסו אותם. מדי פעם בא ביקורת של משרד הבריאות. שלח אליהם ליצמן, שלח אליהם איזה ביקורת, ויראו שהם מעבים סוגי חלב. בהודו, פקיסטן, שם יש לנו חוק בינלאומי, אבל לא מקפידים על החוק. שם כולם עוברים על החוק שם. אבל באמריקה, בצרפת, במדינות הנורמליות, המערב, הם מקפידים על החוק הזה. אומר החזון איש, יש את המושג של מירתת, ולכן אם אומרים שזה חלב של פרה, לא צריך הכשר. חלב של לקום, מותר. כל שכן, אבקת חלב. זה כותב החזון איש. אז טייפלר, הוא היה גיס של החזון איש. הוא כותב שהחזון איש לא יתיר, אלא בזמן מלחמת השחרור, שהיה קשה להשיג חלב של ישראל, לכן הוא יתיר. הגאון רבי ישראל ולץ, בשו"ת אבן ישראל, גם הוא כותב, סליחה, דברי ישראל, שו"ת דברי ישראל, גם הוא כותב שהוא שמע שהחזון איש לא יתיר, אלא בזמן מלחמת השחרור. טוב, תסתכלו חזון שבפנים, מיתי ספר ונחזה, אין שום רמז, הוא לא כותב במקום צורך, מלחמה, כשאין חלב ישראל, שום דבר, כותב כמה שורות הוא כותב. חלב עקום, במדינות שיש חוק שלא לערב סוגי חלב, יש מירתת ומותר, זה הכל, בדיוק כמו הרב משה פיינשטיין, הוא כותב. טוב, יש ויכוח בדעת החזון איש, אבל יש לנו זקן אהרון, לגאון רבי אהרון וולקין, לפני 100 שנה, הוא כותב להתיר. יש שו"ת לבושי מרדכי, חיבר אותו גאון רבי מרדכי אפשטיין, הוא היה ראש ישיבה הראשון בחברון, לפני 120 שנה, אולי אפילו יותר, הוא חיבר שו"ת. זה מעניין, אין דבר כזה היום. אנחנו לא מכירים היום הרבה ראשי ישיבות, בפרט אצל הליטאים, אשכנזים, חסידים זה מצוי, ספרדים זה מצוי, אצל הליטאים, איפה תמצא ראש ישיבת חברון שיחבר שו"ת בהלכה? מתבייש להוציא משהו בהלכה. הוא צריך משהו בלומדה שצריך להוציא, משהו ככה בלומדנות, אנשים משקוף, הגריז, היה צריך להוציא. עכשיו, יום שישי האחרון, תמיד חכם אחד חשוב, הבין איזה מאמר שאני אשים עליו עין, כדי להגיד לי מה דעתו. לקחתי את המאמר כדי לפרגן, צריכים ללמוד ממרן. מרן כמה היה מפרגן לאברכים צעירים? יש רבנים לא עושים ככה, יורדים על זה ויורדים על זה וצועקים על זה. הרב היה הדרך שלו שונה לגמרי, היה מפרגן, מפרגן, חוץ מהסתירות שהיה נותן, כמה שהיה מפרגן. אמרתי, כדי לתת לו עדות, תביא את זה, אני אקרא את זה. לקחתי את זה לקרוא בשבת, קראתי בזה, הביא את גמרא מסכת מנחות, והביא ישר, הוא באר הגריז, ככה מתחילים ללמוד, ככה, באר הגריז, ככה מתחילים. כל הכבוד, הרבי בריסק, תביא רשב"א, תביא ריטב"א, תביא ריף, תביא רמב"ם, שולחן ערוך, נושא כלים, אחר כך תגיע לגריז, וקפץ ישר לגריז. גמר את הגריז, אחר כך אמר לו, ראשי משקוף, שערי אשר כתב, לא ככה. פלפל דברי, זה ככה לומדים, מי חינך אותו ככה ללמוד? צריך ללמוד בצורה מסודרת, את הגמרא, את הראשונים, האחרונים, בצורה מסודרת, כך תגיע לגריז, אחר כך תגיע לקהילות יעקב. לא קופצים עכשיו לפוסקים האלו. טוב, בכל אופן, אני מספר לכם, כשהרב אפשטיין בא רשות לבושי מרדכי, הוא היה ראש ישיבה, חיבר שתי כרכים, אני מכיר שתי כרכים, שני כרכים, שו"ת בהלכה. למרות שראש ישיבה חיבר שו"ת בהלכה, הוא כתב להתיר, אבקת חלב נוכרי.
ישות שריד אש, כתב להתיר. יסכיל עבדי בחלק A, כתב להתיר. כמה חרונים כתבו להתיר? כשמרן נבחר לרב ראשי לישראל, הגיעה עליו שאלה בבית חרושת עילית. אני חושב שזה היה אז בנצרת, נצרת עילית. ושם שאלו את הרב, האם כבודו ייתן לנו הכשר גם על חלב נוכרי, הפקת חלב נוכרי או לא. הרב היה עסוק מאוד לבית הדין, היה יושב, היה תיקים קשים מאוד, פנה לחבר שלו הטוב, ידיד שלו, הגאון הרב ונדיבר, אליעזר יהודה ונדיבר, שהיה ידיד נפש של הרב. ודרך אגב, הידידים הגדולים ביותר של הרב, שנתנו לו עידוד וחזקו אותו, היו דווקא אשכנזים. כמו הרב ג'ולטי, כמו הרב גוטשמיט, כמו הרב ישראלי, כמו הרב אלישיב, כמו הרב ונדיבר, הם עודו את העידוד. הספרדים לא כולם עודדו אותו, רק ביקורת, ביקורת, ביקורת. אשכנזים, אז, היום כבר לא ככה, כן? אז ככה זה היה. כן, היו כולם רק יורדים עליו, חבר ספר, בעל הגדרה, חברת הספר, לא יודעים לעודד, צריך ללמוד, ללמוד, לעודד, לעודד. הרב פנה לרב ונדיבר, אמרת, תכתוב לי תשובה על זה. הפקת חלב מוכרי, אני אתן להם הכשר, הם רוצים הכשר ממני. אתן להם הכשר או לא אתן להם הכשר? הוא כתב תשובה ונתפסה בציץ אליעזר, הוא כתב להתיר אבקת חלב של נוכרי. והביא להקת אחרונים, תשבץ ופרי חדש, הביא הרבה הרבה גדולי אחרונים לפי דבריהם שזה מותר. והרב נתן להם הכשר, אבקת חלב נוכרי נתן להם הכשר. אני אומר לבחור הזה שצעק על אמא שלו ואבא שלו, כיבוד אביהם זה דאורייתא, חלב נוכרי דרבנן, יותר מזה זה מותר, אבא שלך עושה כמו החזון איש, לא לפי הסטייפלר, עושה כמו החזון איש, אז מה אתה צועק עליו? צועק על אבא שלך נכשל. הרב, הרב, כל זה לא ידעתי, כל זה לא ידעתי, נתתי, עביתי, פשעתי, חזר בתשובה. אבל צריך לדעת שיש דברים, כשזה לא אסור, אנחנו נוהגים להחמיר.